איך אמר אדון המבנטט בנט נפתלי? חלש יותר, הוא אמר. הוא אמר חלש יותר. על מה הוא אמר חלש יותר? ההסכם שהולך להיות עם האיראנים הוא חלש יותר. חלש יותר. למה אני חוזר? כי שכחתם אולי שאותו בנט אמר אך לא מזמן שנתניהו הרס את כל מה שקורה עם האיראנים, הוא אשם, הוא כל הסיפור, בגללו ההסכם היה ככה. אבל אם ההסכם חלש יותר, אז זה בגללך בנט, לא? אתה קולט בכלל מה שאתה מדבר? כלומר, מה שאתה אמרת, נתניהו הלא טוב, אני גרוע. זה מה שאתה אומר, אם ההסכם חלש יותר, הרי נתניהו ידע לעצור, לא? אבל ככה נראית הממשלה הזאת, חידלון, סכנה, סכנה ממשית לביטחון ישראל. אני אומר את זה כל הזמן, נפתלי בנט מסוכן לישראל. מסוכן מכל הבחינות. ביטחונית, מסוכן למדינה היהודית שהוא מחריב אותה, לחלוטין, מכל הכיוונים. אנחנו רואים את החוקים שעולים כל הזמן, ואת הרצון, את הרצון הזה להפוך פה את הכל. הרצון להפוך את הכל. להפוך את התורה, את ההלכה, בועטים את הרבנים החוצה, אפילו קשה לומר את המשפט הזה ביחד. את המילים האלה באותו משפט. קשה מאוד לומר. אבל זו המציאות. הגיור, ההלכה, כמה שקרים יכול להכיל בן אדם אחד. אני זוכר שישבת אצלי באולפן, נפתלי בנט עם השקרים. אני לא האמנתי, אז גם אמרתי את זה בשידור. אבל לא האמנו עד לאן אתה מסוגל להגיע, כי יש גם קו אדום לפוליטיקאים. יש קו אדום. אבל אצלך, עד שלא יחריבו אותנו, שום דבר לא יעבוד. כל הסיפור הזה עם איראן, אתה. אתה בלבד השם, בכל מה שקורה. אתה. ביידן יודע שאתה... איך אמרת? על ההסכם יהיה חלש יותר? ביידן יודע שאתה חלש. כלומניק. לא מסוגל לעשות שום דבר, שולטים בך. הוא רואה שאתה יושב עם תומכי טרור. מה אכפת לו? אז איראנים, הכל טוב. אתה נפתלי בנט השם במצב, אתה נפתלי בנט מסכן את ביטחון ישראל, מסכן את החיים של כולנו. לצערנו זה מה יש, אנחנו ממשיכים להתפלל שזה ישתנה. ותתחלף, וזה ייגמר. עד אז, איך אמרתי, נמשיך להתפלל ולקוות שנצא מהסיפור הזה.